כבר משחר ילדותו הוא רצה להגיע הכי גבוה שאפשר. בוא נגילד, מה אכלת בחופש? תמיד היה משהו שהקשה עליו. אני הולך על האדום, נכון? אך הוא לא נתן לזה לעצור אותו. זה האדום? והפך למומחה לסילוק פצצות. זה אדום? עד שהגיעה פצצה אחת שהוא לא רצה לסלק. סליחה, יש לך אש? ברור, אני שפיקה. בכסלו הקרוב. לב? חייו השתנו. סטופ. אין. נהריה. מתח. תגידי, בשבת, איפה אנחנו? מיסטורין. רומש, משלמת את זה? רומנטיקה. אחי, אני עובר לגור עם זורי. טוב, כיפה. פצצה של חבלה. סיפור אהבה שהתחיל בשכונות הכי קשות והגיע עד לבאזל. עידו. יפתח. רונן, אורון וג'ניפר, רבקה ואיתי, תומר ואלמוג, גבריאלה ועודד, אפרת ורועי, בכיכובם של גלעד וזורית, בכסלו הקרוב.